ובקלות יוצאים ומתחילים להזדהות עם המחשבות ומתחילים לחלום. גיליתי דווקא שהייתי מאוד בשקט. זאת אומרת, כאילו צד אחד ידע שאני מוותרת לעצמי וזה בסדר, וחלק הסתכל על זה מאוד שקט ומקבל. ומיד בזה. אז זה השקט, השקט. אז איזה צד מבטר? האגו. ומיד? שילוב. מה נקרא? אני גם העדות וגם האגו. אז את שניים. יצרת פיצוץ. לא, אני לא זכיר אותך. אז מה? אז מיד. אני השקט. אז בעצם האגו שחושב שהוא ויתר, הוא בכלל, זה רק רעיון, דמיוני. אז, אז מי שאת באמת לא ויתר על כלום, הוא לא זז, לא הושפע. נכון, היא... זה בגלל זה נשמר לי השקט. אוקיי. יכולתי להסתכל על זה. מרחוק. נכון. אוקיי, בסדר. רק לשים לב ש... אם יש רעיון לא לזוז, כשמתחילים לזוז, זה גורר לעוד זוזה ועוד זוזה ועוד זוזה, ולפני שאתם שמים לב, אתם כבר תשומת לב יצא החוצה. זה לא שיטה. זה לא הופך להיות שיטה. כן. גם אם זה הופך להיות שיטה, זה בסדר. בעצם שום תרגול לא יכול להביא אתכם לשקט. התרגול בעצם מאפשר לכם לראות מה לא שקט. כי אתם כבר השקט. התרגול מאפשר להסיר, להתיר, לנקות. זהו, מה שנשאר אתם זה כבר עצמכם. זה בדיוק כמו שאמר לי קודם בראש, והבנתי שזה מילים בכלל. זה להיות. נכון. וכל המילים רק מופריות. ו... תלוי. כי המילה יש לה שני כיוונים. יש מילים שמביאות חושך, או מכניסות את התודעה לתוך החושך, ויש מילים שמכניסות יותר אור, וככל שיש יותר אור, אז גם המילים נגמרות, ומה שנשאר זה האור לבדו שקיים. אז לאור, למילה, היא מכניסה חושך או מביאה אור. ונכון, באיזה שלב המילה כבר לא נחוצה. רק אם יש אור, גם אם היא מופיעה, היא לא משפיעה על האור. אז זה כבר לא משנה. כי כשאנשים אומרים, המילה או המחשבה הפריעה לי לחוות את עצמי, זה בגלל שלא הייתה מספיק נוכחות להישאר מעוגן בעצמך. לא היה מספיק אור. היה עדיין למחשבה מספיק השתקפות שהיא משכה את האור והתשומת לב אליה במקום למקור האור. מה זה אומר? אם אני ישם מזרחה, או היא מתחילה לזרוח והיה ירח מלא לפני זה בלילה, והירח, היא רק מתחילה לעלות, הם מסתכלים, עדיין רואים את האור של הירח, משך את תשומת הלב. ככל שהיא זורחת ויש יותר אור, עד שיש אור יום מלא, אין, הירח לא מושך יותר לתשומת הלב. למרות שלירח עצמו לא היה את האור משלו, רק שהיה פחות אור משל השמש, להשתקפות של האור על הירח הייתה יותר נוכחות עדיין, היא משכה את תשומת הלב. אותו דבר המחשבה, אין לה אור משל עצמה, רק שאין מספיק אור של מי שאת, שמאיר,
ההשתקפות של המחשבה גונבת את תשומת הלב, ובעצם עדיין נראה שיש לה את האומי של עצמה, המחשבה. בדיוק כמו האנלוגיה של השמש והירח. זה מקום שכבר כמה פעמים מפעיל אצלי רגש. מה? כאילו השקט, לא יודעת להסביר את זה במובן. סוג של געגוע ושחרור. וזה מעלה בי עצבות. אני כבר כמה פעמים דומעת וזה יוצא, ואני לא עצובה מזה, זה לא דמעות של עצב. אז רגע. זה מין געגוע עמוק לידיעה של משהו שקיים שם, ואני רוצה להיות שם. רק אבל לא ממקום של רצון של אני רוצה את זה לעצמי. זה לא זה. אז זה לא עצב באמת. זה לא עצב באמת. זה בדיוק, זה לא עצב. אבל זה יורדות לדמעות, כאילו זה. מה זה אומר? אין לי מושג מה זה אומר. זה לא חוויה אשימה? לא, זה כתוצאה מ... רק זה אומר ש... העיניים מתקלחות. סבבה, שאלו. כמו שהם מתקלחים. אז העיניים מתקלחות, דומות, כן? זה לא צבות, זה מין געגוע. אוקיי, נכון. יש, לתודעה יש געגוע עמוק לחזור הביתה. מה זה הבית? מי שאני בן. כנימה שהיא בלתי נדלת, כאילו בור ללא תחתית. היא כמיהה שהיא הכמיהה הכי מהותית של התודעה. אפשר להגיד שזה הכמיהה הכי עמוקה של האדם, זה בעצם לחזור לעצמכם, למי שאני באמת. יש מצב שאת הכמיהה הזאת מלבישים על חפצים של העולם? לא יש מצב, זה בדיוק מה שעושה. זה בדיוק מה שקורה? כי... אוקיי. כי זה מוכר. זה בדיוק מה שקורה. ובייחוד זה לחפצים שאני משום מה מהופנת כל כך ועדיין מבולבל ומאמין שזה יהיה שם. זה אצל כל אחד זה זוהר מנצנץ אחרת. אחד זה בן זוג, בת זוג, הצלחה, ילדים, משפחה, בית, כסף, ביטחון, פיין, תהילה, זה לא משנה. וזה לא שם, וזה לא שם, ולא שם, ולא שם, ולא שם. ומקבלים גם בדיוק הפוך. משם סבל, וסבל, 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 וסבל. ואז בעצם מה שנצנץ כבר לא מפתה יותר. גם אם זה עדיין מנצנץ, רואים שזה פיתיון. וזה בדיוק אם הולכים לים ורואים את הדייגים על החכה עם כל מיני פיתיונות זוהרים ונוצצים שהדג נמשך לשם, והוא בעצם נמשך. דג מוטו. כן. זה בדיוק אותו דבר. תודה נמשכת לסבל, לתוך החלום. זה בדיוק כמו שיתוש או איזה בחש נמשך לאור. כן, להבה, שלהבת. ואז בעצם נמשך לאור ונשרף. עוד דבר. היום זה קצת, אולי זה יחרוג, אבל זה נורא סקרן אותי. היום שמעתי הרצאה בבוקר על ספר שקוראים לו אמנות ההקשבה לפעימות הלב.
בטח קרה מישהו קרה. והיא הסבירה על העניין הזה של הסבל בעולם וזה, אבל היא דיברה על משמעות של העברות, כאילו ה-A זה מבטא כאילו את החלק התחתון של הבן אדם, עברי הרגיעה, ה-O את החבל הטבור, היא הגיעה לרגש, שזה אני כבר לא זוכרת את ה... אבל אתה... זה משתלב איכשהו בכל העניין הזה של המשמעויות, של ה... זאת כאילו לעברות, לתנועה של המילה, חילקו אותה בעולם העתיק לביטוי לחלקים מהגוף. אז מה זה היה? זה כמו השאר. ה-E-O-A-U? הוא, כן. מוזיקה. זאת אומרת, הוא זה המחשבות. זה רק חמש, יש כל מיני פרשניות. זה חמשת היסודות. ובגלל שזה סאונד. רק, אוקיי, ואז מה? זה סיכום. אני, זאת אומרת, שמעתי את זה בווריאציות אחרות. שבסופו של דבר הכל אותו דבר. זה הכל עדיין בתוך החלום. כי השקט של מי שם. יש לו אה, אי או או. יש לו וואו. גם זה לא. וזה דווקא אין כאן, והתפלטו. וזה... חשבתי שהוואו זה שדמיות. כן. זה הכל בסיפורים בגדר החלום, שזה בסדר, מפרקים את זה בכל מיני נואנסים שהם חשובים. אז אחד אומר, אני צריך לפתוח את כל הצ'קרות, כי זה מחובר לצ'קרות שזה כמו מאגר אנרגיה באר, שהיא מסתובבת. היא נכנסת לתוך הגוף ויוצאת. אגם אנרגיה נתפסת במחשבה. כשאין מחשבה, איפה אה, אי, או, או, ב... איפה, אז זה בסדר. זה מזיז את התודעה, תתחיל להיות יותר מודע. אז זה תהליך של אבולוציה של התודעה. כן, לחזור חזרה. עברות, גוף, אנרגיה, קשר, רגשות. אז מה, אז יש לי רגשות פתאום. זה כבר ההתחלה הטובה שאדם מתחיל לזאת. יש לי רגשות. כי לפעמים הוא לא יודע בכלל שיש לו מחשבות. כן? יש אנשים, אתה שואל אותם, אומרים, מחשבות? על מה אתה מדבר? יש גוף ומחשבות, זה לא אותו דבר, הם לא אחד, אז הכל תלוי איפה אדם, איפה התודעה נמצאת באבולוציה. וזה מכיוון שיש את כל הביטויים האלה, כמובן שהם נדרשים, אחרת הם לא היו מופיעים בחלום. כן, כי כל אחד בחלום נפגש במשהו שיתחיל להזיז אותו, לנוע, להתעורר מהחלום. ולמה הכוונה שגם אנרגיה זה לא מחשבה? אנרגיה היא נתפסת במחשבה. זה אומר שמחשבה יותר מופשטת מאנרגיה. אבל אם אני נכנסת לאיזשהו מקום עם אנשים ואני מרגישה מתח מהאנשים. כן. אז איפה זה, איפה את תופסת את זה? אני מרגישה את זה, זה בגוף. ואם הייתי עושים rewind, הייתי מרדים אותך, ועכשיו מכניס אותך למקום הזה, מה היית מרגישה אז? כלום. למה? כי לא הייתי חושבת. לא הייתה שם פרשנות שתופסת את התחושה או את האנרגיה במחשבה. השאלה, אבל אם אפרופו השאלה מה אמיתי ומה לא אמיתי, זה כלי להתמודדות או שזה כלי לזהות את המציאות? המציאות היא שכרגע התודעה פרשה משהו, זה כתוצאה מאיזה תחושה.
אוקיי, עכשיו אם אני אנטרל את התחושה, נניח ואני אצליח לנטרל את התחושה באותו רגע, כי אני לא יאמין שיש לי מחשבה כזו. רגע שתחווי שקט. כן. אז... אז אני יכולה לעשות פעולה שהיא לא מותאמת למה שקורה. מה זה אומר? או אפילו, בסדר, אני יכולה גם להיות בשקט ולא לעשות כלום. נכון, ואז מה? אז זה בסדר. אז זה עושה טרנספורמציה להכל. כן, זה אלכימאי. בלי שאת עושה משהו. זה מקרין את עצמו, לעצמו. רק אנרגיה, את יכולה לראות שזה במחשבה? זה פשוט התהפך. כי אני מפרש משהו כל כך מהר, וישר יש תחושה ואני בתגובה אליה. כן, ואז אני במחנק כזה. זה כבר, כן. זה כבר התגובות של הגוף. זה כבר תגובותיות. לגוף אין מחשבות. אוקיי, אז כל עוד אני אאמין באותו רגע שהמחשבה הזאת היא לא אמיתית, ייתכן ואני אוכל להרגיש רוגע, ואז משהו באנרגיה בחדר יכול להשתנות. אני לא, אנרגיה בחדר כל הזמן בתנועה ומשתנה. אני לא צריך לשנות משהו בשביל שהוא ישתנה, הוא כבר משתנה. זה בתנועה כזאת מהירה במלא. גם בחדר יש המולקולות והחלל בתנועה מהירה והאוויר. אם היינו צובעים פה את החלקיקים של האוויר בכל מיני צבעים, היינו רואים מלא צבעים נעים פה בתוך החדר. ואטומי, הכל בתנועה מאוד מהירה. הכל משתנה. הכל לא תופסים את השינוי. אז... אם אני נכנס לחדר, אני מתרגם שהמציאות היא זה לא נעים, רק תבחנו שבלי המחשבה הזאת, מי תהיו, תצאו מהחדר אם אתם רוצים. כן? זה לא אומר שאתם צריכים לשבת בחדר. יש את התופעה באמת, שמראה איך למשל יש סיפור נהדר לילדים, אבל שקרן אור נכנסת, בעצם זה האור של השמש. ואתה רואה בקרן האור הזאת את כל החלקיקים באמת, את הטיפות, את הנקודות האלה של האבק, של הזה, זה אפילו מקבל איזה צבעוניות. ואין לה קרן אור הזאת, אין לה... לכל החלק הזה אין אור משל עצמו. נכון, ולא רק זה, האור שאנחנו רואים בשמש הוא מלא צבעים. יש בו בעצם את כל הגוונים של, אני לא זוכר בדיוק, אדום, צהוב, ירוק, סגול, אינדיגו, כן, כל צבעי הקשת. שאנחנו בעצם לא רואים, לכאורה. עכשיו אם תסתכלו גם באור יום על החלל ותיתנו לעין לנוח, אתם תראו שיש חלקיקים של אור בתנועה מאוד מהירה. תסתכלו, זה רק תבהו בחלל באור יום טיפה. יש לפעמים שהם רואים, רואים נקודות צבעוניות, אבל זה לא קשה. אז כי זה הכל בתוכן, זה לא בחוץ. אנחנו לא רואים כלום בחוץ. לא רואים כלום. אנחנו רק מדמיינים שזה מחוץ עלינו בגלל חמשת החושים. גם החושים לא רואים כלום. נכון. אופן, אנחנו ככה. כשיש נתעורר מהחלום. לא רואים כלום. שם לנו משהו אחד ונתעורר לנו משהו אחר. כדי שנתחיל לחבר בין שניהם. טוב, אז בוא נשב רק לרגע.